הגרמנים לקחו את אבא שלי למשטרה הגרמנית שהייתה ממש מולנו. ואנחנו שמענו את הצעקות שלו שהוא מקבל מכות. בשבילי, אני זוכרת את זה, זה היה נורא. זה הלך אחריי כל הזמן. אבא מאוד סבל, לא התאושש גם מבחינה נפשית, הוא נפטר. בגטו לודז' הייתה צפיפות נורא גדולה. בתוך הבית היינו ארבע משפחות. היהודים בהמונים מתו משחפת, טיפוס ורעב. ראיתי תמונות שאני לא רוצה לזכור את הכל, פשוט זה... גם זה שאני מספרת, אני לא ישנה לילה שניים אחרי זה. זה לא קל. קיבלנו תלושי אוכל, זה היה בשביל לרעוף. היו צריכים לעבוד בשביל לקבל את התלושי אוכל. אני ואימא עבדנו בסריגה, אבל אימא לא ידעה לסרוק. כך שאני הייתי מביאה את הצמר הביתה, בלילות אני הייתי יושבת וסורגת את החלק שלה. ביום הראשון נתנו לנו לצאת החוצה לאיזו שעה, ואני חיפשתי את אמא. עבר איזה איש בבגדי פסים, אז שאלתי אותו, לקחו לי את אמא שלי, אולי אתה יודע איפה יכולה להיות? הוא תפס אותי בכתפיים, סובב אותי ואמר, את רואה את האשן? פשוט, שם היא. וזהו. כך נודע לי איפה אמא שלי. שלחו אותי מאושוויץ לברגן-בלסן. היה לי טיפוס וקדחתי מחום גבוה. אני שרדתי בזכות נשים שסחבו אותי ברגל כל הדרך מהנובר עד ברגן-בלסן, וגם בזכותה של חברה שלי, רושקה גייזלר, שטיפלה בי יום-יום, וכך חבריתי. פגשנו את הרב של הצבא האמריקאי, שהוא אסף את היהודים, והעביר אותנו ל... בריגדה היהודית, פתאום על השרוול ראינו מגן דוד, אז הרגשתי שאני רוצה למדינה שלי. הגעתי ארצה, למדתי אחות מוסמכת, שלחו אותי להיות אחראית על מחלקת ילדים פוליו בפרדס קץ. וזה היה בתקופת המגפה הגדולה של הפוליו. שירתתי במילואים כאחות עד גיל 55. יש לנו. שני בנים, שמונה נכדים, ועד עכשיו שמונה נינים. הנה, תראו, זה הגלריה של הנינים.